אשרי איש ירד אדוני במצוותיו חפץ מאוד טוב ש שמן טוב ויום המוות מיום היוולדו סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא אותם שמור כי זה כל האדם יעליזו חסידים בכבוד רנו על משכמותם אין אברחים על כל בריאותם הוא יחוס ויחמול וירחם על נפש נוח ונשמה של האיש הכשר והענב, אוהב תורה ולומדיה, מוכיר רבנו בעל צדק ולסדים, מורבים, אתם קדושם, המונח מול הרחמים, בן, זה מקרה מישה, בן רבקה, רוח השם תניחנו בגן עדן, מלך מנחי המלאכים ברחמם יחוס עליו, עליו יש שלום, ועל משכבו יש שלום כדכתיב, יבוא שלום, ירוחם משכבותם, הולך נכחו וחומרי ישראל, השוכבים עמו, מלחיים ועשה ליחוד, וכן ירצון, ונאמר אמן. השם ירחם עליו ברוחתו בגן עדן.